נשימה חיים את יהוה, אתה מאיר את ליבי ומדריך אותי בדרך תורתו, רוח חכמה רוח בינה. אתה כותב את התורה על ליבי, לא מאימה כי מאהבה, לרדוף אחרי רצון יהוה. אתה מנחם בשעות חושך, אתה כל דק שמשיב נפשי, אתה מוליך לחיי עולם, למלכות באור נצחי. רוח הקודש אל תסרוג ממני, חי בתוכי עד קץ ימיי, הולך איתך בדרכיו עד אראה את משיח יהושע. Set apart spirit, come and dwell in me, breath of life that flows from Yahuwah. You shine your light within my heart and guide my steps in the path of his Torah. Spirit of wisdom, Spirit of understanding, you write the Torah upon my heart, not by fear, but by deep love. You teach me to